רצינו להראות לכם שני פיצ'רים מגניבים שנמצאים בממשק ה-TouchWiz. אנחנו עם ה-Samsung Magic. אחד מהם זה שיחה מדומה. נגיד שאתם נמצאים בישיבה ורוצים לצאת, אז פשוט לוחצים על הכפתור התחתון של הווליום, מפעיל שיחה מדומה. כאילו קיבלתי שיחה מדומה. ועונים לה. ניתן אפילו להקליט מראש שיחה שכאילו מישהו מדבר איתכם. נחמד מאוד. פיצ'ר נוסף זה הנעילה החכמה, שמאפשרת גם כשהמכשיר נעול להגיע לקיצור הדרך, אנשי קשר, חיוג מהיר, על ידי ציור האות שקבענו מראש על מסך המגע. אז עכשיו אנחנו ננעל את המכשיר, לחיצה אחת על כפתור הנעילה, ונלחץ על הצייר באות C. הגענו בעצם למסך החיוג. דוגמה נוספת, צייר את האות S. הגענו לתפריט של ההודעות.